וחס ושלום להפך. השם ירחם, אדם שרואה את הבנים שלו הולכים שלו בדרך השם. הגמרא אומרת במסכת ברכות, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. כולם שומעים עכשיו גוג ומגוג, כל אחד עושה, מה קרה? איראנים, שמירנים, גרעינית, פצצה גרעינית, פיצוחים, אני יודע, פיסטוקים, כולם אז נבלו אלופי דם, אלא מה וחזה מורד. אומרת הגמרא, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. למה? אומרת הגמרא, תראה, במלחמת גוג ומגוג, מה כתוב שם? למה רגשו גומים וגויים ולאומים יגוריק? למה? דוד המלך, איך הגדיר את זה? למה רגשו גויים? כשזה הגיע לבן שלו, שזה אבשלום, שעשה לו צרות, מה כתוב שם? שמה רבו צרי? רבו צרי. יותר ממלחמת גוג ומגוג. רבו צרי. זה צריכים לדעת, רבותיי, בא מן האדם שהבן שלו יצא לתרבות רעה, זה שלא נדע, זה ייסורים גדולים. זה צער נורא והיום. לכן מה? החכם עיניו בראשו, בעוד הילד קטן, הגמרא אומרת איך שהילד לומד לדבר, יאמר לו אביו, תורה ציווה לנו משה מורשה. פסוק, דבר ראשון שיגיד בחיים שלו, תורה ציווה לנו משה מורשה. דבר ראשון שיקח אותו ויגיד לו שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אומרת הגמרא, ברגע שתינוק אמר פעם ראשונה, אמן, פה תכין לו שערי גן עדן, והרי הוא בן העולם הבא. ילד, אמן, תתפסו מה זה, אמן. אין אפשר להבין מה זה אמן, כולה אומר אמן, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שאומר אמונים, אל תקרא אמונים אלא אמנים. אדם שעונה אמן בכוונה ועונה ושומר על האמנים ולא מאבד אותם, לפעמים ברכים הוא לא עונה, זה קשה מאוד, זה אבון חמור מאוד שאדם לא עונה אמן. בפרט מדובר באמן יש מרבה וכו', השם יצילנו, זה צריכים לדעת. ברגע שאתה תחנך את עצמך ותחנך את הבן שלך והחינוך של הבן שלך מתחיל ממך, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, אמור ואמרת, אמור ואמרת, להזהיר גדולים, איך שאני אזהיר אותך אוטומטית הילדים הקטנים יראו אותך, הם ילמדו ממך. תלמד לחנך את הבן שלך איך על ידי שתחנך את עצמך.